Donc là, on va faire une chouva du Troumat Hadeshen très importante. Siman Nun Zain. חתיכות דגים מונחים על לוח אחד, או בקערה מפורדות זו מזו, כמו שרגילים להניח כך. בשבת כשבא לאכול מהם רוצה לאכול מקצתן, וכשהיה מקצתם לסעודה אחרת, יח יברור אלו מאלו שלא יבוא לידי חיוב בורר. Donc il y a plusieurs morceaux de poisson qui sont mélangés les uns avec les autres, même s'ils ont ils sont bien séparés les uns des autres, mais ils sont les uns sur les autres. Est-ce qu'il y a un issour de borer ou pas? Alors le Troumat Hadeshen dit qu'il irait de l'autre série d'Agdek au Karb d'Avar, que moi j'ai verré les Kaman. Afalgav de Echan Migdolim Ayanizar Livror Davka Oto Shayarotze Lecholata, ואותן שרוצה להישאר הציוד אחרת עניין מונחים על הלוח, וראיתי בראייתו מיד כתב אשרי בפרק כלל גדול, תנו רבנן נוגע לפניו שני מיני אוכלים בורר ואוכל, ומסיים דבורר ואוכל לאלתר. ושיעור לאלתר פירש רך ז"ל שיעור מה שמסיב לאותה סעודה על השולחן, ודווקא אוכל מתוך פסולת, אבל פסולת מתוך אוכל אסור. ובורר שני מיני אוכלים לאותו שרוצה לאכול אתה מקרה אוכל, ואידך מקרה פסולת. מוכר דבנידן ידיים חשיב ברירה. אמנם נראה דאפילו לפיזה לא חשיב ברירה, אלא דווקא בשני מינים. Donc ça c'est un grand חידוש du Troumat Hadeshen qui pense que le Yisur Brera n'est shayach que lorsqu'il s'agit de deux aliments différents. Par exemple, je sais pas moi, pommes de terre et du poisson. Donc, alors là, il y a un Yisur Brera. Mais s'il y a un gros morceau de poisson qui se trouve en bas et un petit morceau de poisson qui se trouve au-dessus, et moi je veux le gros morceau de poisson, donc d'après le Troumat Hadeshen, j'ai pas besoin d'enfourcher la fourchette directement dans le gros poisson en bas, dans le gros morceau en bas. Je peux prendre le petit morceau qui se trouve en haut, le déplacer, et à ce moment-là, je prends celui du bas. Il n'y a pas de Yisur Borer, parce qu'à un moment Borer, on n'a pas le droit de déplacer ce qu'on ne veut pas, l'aliment qu'on ne veut pas consommer. On doit prendre directement l'aliment qu'on veut consommer. Mais là, il dit donc le Troumat Hadeshen que ce n'est shayach que lorsqu'il s'agit de deux types d'aliments différents. Mais si c'est un type d'aliment seulement, comme ici, que c'est tous des morceaux de poisson, il n'y a aucun problème. ולא במין אחד כלל, דוודאי דווקא נקט התנא, וכן כל המחברים שני מיני אוכלים. ואחי איתה במרדכי בפרק כאילו דחפות גבי נפלה על האור, דכל אחד דמצינו לממר דלישנא דמתיתין דווקא הוא, ולא אמרינן לאו דווקא. לאו דווקא הוא, אפילו להחמיר. Donc là aussi, on ne va pas dire לאו דווקא. Quand il dit שני מיני אוכלים, on ne va pas dire que c'est לאו דווקא, c'est דווקא שני מיני אוכלים. משמע que מין אחד, il n'y a aucun problème. Mais comme שני מיני דגים לאו מין אחד מקרה, par contre, si c'est deux poissons différents, par exemple du hareng et du mousht, alors là, effectivement, il y aura un problème de brera. Da'apasik be'orzaroua, b'masret avodazara, de'une dagim chalukim bishma mikremin mishenomino, le'inyan bitul, kosheken le'amilta. Unam nire de meod ayir keneged svarat alev, ישני מינים ניכרים בהפרדתם חתיכות גדולות שמונחים יחד, לבררה שלך בהוד, לשון המרדכי פרק גדול לא משמע אחי. Là, le Troumat Hadeshen voudrait dire que lorsque les deux aliments ne sont pas mélangés l'un avec l'autre, même si c'est deux minimes, a priori, il n'y aurait pas de problème. Mais à la fin, il ne va pas être posé comme ça. Et כתב יקר איזר אדם מיני פירות שניתהו, משמע דווקא כשהם מעורבים ואינם ניכרים, אבל כגם נפלגה ואין כל מיני ומין מסודר. בפני עצמו, מכל מקום לא מקרה מעורב. אפסוי כתב הסמק דברי פסול בתוך אוכל, אפילו בורר לאלתר חייב. חטאת, אז אין לחלק ולהקל בלא ראיה ברורה, ולא להתיר אלא שייקח משני מינים להשותם לסעודה אחרת. אם לא ירצה לברור אותן שיוכל עתה, ונראה לבקי גבנה לא חשיב בורר, ולברר משני מינים. אמנם מלשון השחית אליל משמע קצת דלא חשיב ברירה כי הגבנה כשהוא בורר שני מינים, תכתב אותם שרוצה לאכול עתה מקרה אוכל, ואידך מקרה פסולת. ומדלא כתב מה שרוצה לאכול עתה משמע דקה על המין. Bon. Donc, et le Rama a tranché comme ce Troumat Hadeshen dans le Shulchan Aruch. אבל כל שהוא מן אחד, אף על פי שבורר חתיכות גדולות מתוך קטנות, לא מקרה ברירה. Donc, au nom du Troumat Hadeshen. Par contre, le Taz et Cholek, בתרומת הדשן סימן נ"ז, כתב שאין איסור ברירה אלא בשני מינים. Et il va s'étonner le Taz, Vetamu ala Niudati, de l'effet niré les Rebuta Nakat. Le Taz pense que ce qui est écrit dans la Gemara Shnimini, c'est un chidouche. De Bechad, c'est Pshita chez Sherbera. Lui, le Taz, il pense que lorsqu'il s'agit d'un seul aliment, d'un seul type d'aliment, d'après le Taz, c'est pas shoot qu'il y a un problème de Brera.
Et le chidouche, c'est que même avec deux minimes, que ces deux minimes séparés, qui sont bien individualisés l'un de l'autre, il y a aussi un problème de brera. אז לריבותן הקת שתי מינים דבעיכה פשיטה של הברירה במה שרוצה להניח אלא אפילו בשני מינים כבר ניכר ומופרש כל אחד מחברו ואין שער בזה יראו אפילו הכי לא יברור. איתו דבאוכל המעורב עם הפסולת הוא במין אחד והוא הדין אם אין שם פסולת רק שרוצה להניח קצת ממנו מקריאותו השיעור פסולת כמו שכתב הטור בסמוך. הוא הדין דבזה דמיישנה וכן משמע מדברי ערך שמביאים התוספות פרק כלל גדול. וזה לשון פירש רע דבאוכל מתוך אוכל שער ברירה שבורר אותו שאינו חפץ לאכול מתוך אותו שרוצה לאכול. ובאותו שאין חפץ בו חשיב פסולת. משמע אפילו במין אחד הוא כן. Donc c'est comme ça que tranche le Taz. כבר דאחינו דלריבותא נעקת שני מינים כל שכן מין אחד. Donc afilou b'min echad. Ok. Alors le Chazon Ovadia, Rav Ovadia Yosef dans Chazon Ovadia, donc il dit Eni sur brera et la b'shni miné ochalim ma'oravim, donc il a tranché clairement comme le Trumat Adeshem, comme le Rama. Okshesh sham ochel ou psolet. Aval b'min echad shel ochel Eni sur brera noheg, mutar livro chatichot gdolot mitor ktanot ou להפך בין החתיכות שרוצה בהם, בין החתיכות האחרות שאינו רוצה בהם. אפילו אם היו שני מיני אוכלים בורר משניהם יחדיו החתיכות גדולות מתוך קטנות ולהפך מותר. Donc הנה התז חולק על דין זה כמו on l'a vu, הוא מחמיר אפילו בברירה של מין אחד, שלא יברור מינו חתיכות שאינו רוצה בהם, אלא ייקח סתם מכל הבא בידו. אבל האחרונים רבים, Rav Ovadia cite qu'il y a de nombreux אחרונים décisionnaires qui ont tranché, comme le Trumat Adeshen, שבמין אחד לא שער ברירה, שמדברי מוכרע מדברי הרמב"ם והרב המגיד, שהרמב"ם כתב שהתירו חכמים להסיר עליהם המעופשים מן הירק. Donc de là on voit que במין אחד לא שער ברירה. וכך אין בזה אלא משום שבות ואותר ביום הכיפורים. בזה נחד דברי הרמב"ם, ואחד מנשמת אדם כתב נראה לי דעת ירושלמי ובלשוני בעיה. דעתו סירי לחזקיה אפילו כמין אחד. וכן נא להקל בספר חמד משה ודאחד דברי התז. לכן כתב בשו"ת מהרש"ג, בשו"ת מעט מים. למה שהמציא התז דין חדש שאפילו במין אחד שהיה ברירה, כתב לחלוק על מה שכתב בתחומת השם במין אחד או שהיה ברירה, נראה לי שאינו סברה כלל. ואין לנו אלא דברי הראשונים האלוהים את תחומת הדשן. Ok, on a vu ce dîner-là. Maintenant, on va voir une Tosefta très importante dans Maseret Shabbat, Perek Yuzain, Tosefta Vav, qui dit que donc Perot shenit pazru melaket echad veochel, nitarvu lo perot beperot borer veochel, borer ou maniach à la shulchan, borer ou mashtir liflim behemto. Donc de là, on voit que même si quelqu'un est borer pour quelqu'un d'autre, puisque l'on parle de quelqu'un qui est borer pour son animal. Donc de là, on voit que même quelqu'un qui est borer pour quelqu'un d'autre, s'il prend le ochel de l'obsolète, même s'il le fait pour quelqu'un d'autre, ça ne s'appelle pas qu'il a été borer. Il n'est pas obligé d'être borer pour lui. On peut être borer pour quelqu'un d'autre, ochel mit obsolète, il n'y a strictement aucun problème. Donc c'est une raya, donc raya de cette Tosefta. Et aussi raya de cette Tosefta qu'on peut prendre par exemple quelque chose qui est pour nous qui est obsolète, mais pour le chien, pour l'animal n'est pas obsolète et ochel. Pour nous, étant donné qu'on prend, même si c'est obsolète pour nous, mais étant donné que on le prend pour donner à l'animal, donc ça ne s'appelle pas qu'on a pris obsolète mais ochel, mais ça s'appelle qu'on a pris ochel mais ochel, et là aussi une raya de cette Tosefta. Et c'est ainsi que tranche Rav Ovadia. Mi sheyesh lefanav ochel ופסולת ורוצה לברוא הפסולת כדי לתת לבהמתו שתאכל לאלתר, כיוון שהוא כעת חפץ בפסולת, נחשב כבורר אוכל מתוך פסולת ומותר. ושאומרים שצריך לברוא כן בצינה משום מראית עין, אולם אין לנו להוסיף
גזירות מדעתנו, אחר חתימת הש"ס, ורשאי לברור כדרכו.